משה לאמור. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, וקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. והיית לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו, ויכפר על בני ישראל. וזה מה שאנחנו קוראים בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל, ותעצר המגפה, ותחשב לו לצדקה, ותחשב לו לצדקה. הלאה? ותחשב לו לצדקה. לדור ודור עד עולם. זאת אומרת, לדורות עולם אנחנו קוראים את הזכות הזאת של פנחס בן אלעזר. כאן רואים שהרבה אנשים היו שם, הרבה אנשים, כמו שקראנו בסוף הפרשה הקודמת. כולם, והם הבוכים פתח אוהל מועד. היה בן אדם אחד, ראה מעשה ונזכר הלכה, לא עשה חשבון, נזכר הלכה, בא למשה, אמר לו, רבנו ככה לימדתנו, הלך ועשה מעשה, תפס את העניינים לידיים, אמנם צריך להיות קנאי, ויקנא ולא חילית, בקנאו את קנאתי בתוכה, אבל עשה מעשה, עשה והרוויח. אדם צריך לדעת, יש, גמרא, המדרש מביא, מדרש בכמה מקומות, אם אהרון הכהן היה יודע שהכתוב מעיד עליו ורעך ושמח בליבו, אז היה יוצא בתופים ובמחולות לקראת משה רבנו. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך שבעה ימים, הקדוש ברוך הוא היה מפציר במשה ללכת לגאול את עם ישראל, ומשה לא רצה. יש לי את אהרון, אהרון הכהן, אחי גדול ממני בשלוש שנים, מה אני אלך? עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אין אתה הולך, אין אחר גואלם, אף אחד לא ילך. אמר לו, אבל מה עם אהרון? אמר לו, אל תדאג, הנה אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. אל תדאגו, גם אהרון בלב, התורה מעידה כמה הלב שלו נקי, שאתה אח קטן ואתה תהיה המנהיג של עם ישראל, ואף על פי כן, הלב שלו נקי מבפנים, רעך ושמח בליבו. אם אהרון היה יודע שהתורה מעידה עליו ורעך ושמח בליבו, היה יוצא בתופים ובמחולות, היה מביא להקה, תזמורת היה מביא בשביל ללכת לקבל את משה, להראות לו כמה הוא שמח. אם ראובן היה יודע שהתורה מעידה עליו וישמע ראובן ויצילהו מידם, היה בכתפו, היה לוקח את יוסף על הכתפיים שלו, הולך ומביא אותו לאבא שלו. ואם בועז היה יודע שהפסוק כותב עליו ויצבות לקלי, אז היה מביא לה עגלים מפותמים לתת לה לאכול. אז כאן השאלה נשאלת, מה, אלה מדברים על גדולי העולם, ראובן, אהרון הכהן, בועז, שהיה מגדולי הדור, מה באמת אנחנו חושבים שאצלהם מעניין אותם הפרסומת? אם היה יודע שהתורה תכתוב, אז אני אעשה, ואם התורה לא תכתוב, אז אני לא אעשה. אצלהם זה לא עובד ככה, אצלהם זה לא קשור אם התורה תכתוב או לא תכתוב, מה שהם יכולים לעשות זה מה עושים. אז מה באמת מונח כאן? למה באמת, אם הוא היה יודע אז הוא היה עושה? באמת ככה שמעתי פעם לפני הרבה שנים מהרב לוינשטיין, הוא אמר, תשאל את אהרון הכהן, תגיד לי מה המעשים שלך? אז הוא אומר, אתה יודע מה המעשים? המעשים שלי, אהרון הכהן כשהוא נפטר, מה זה, 80 אלף יצאו, 80 אלף ילדים שקראו להם אהרון יצאו אחרי מיטתו, שכל אלה נולדו בגלל השלום בית שאהרון הכהן עשה. אהרון אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. אתה יודע כמה דברים טובים אהרון הכהן עשה? תשאל את אהרון הכהן, תגיד לי, מתוך כל המעשים הטובים שעשית, אתה, איך קוראים לזה היום, אתה סופר את המעשה שעשית פעם, שכשמשה הגיע אחיך, אז יצאת לקראתו וקצת חייכת לו? זה בכלל לא שווה יחס. זה כזה דבר פעוט, זה כזה דבר קטן, שאני לא מתייחס לזה בכלל. בועז, כל כך הרבה אנשים הוא היה מפרנס, הוא היה גדול הדור. להיות פרנס על הציבור, להיות ממונה, לשפוט את עם ישראל. אתה זוכר שפעם אחת הייתה איזה גיורת שנתת לה איזה כמה חיטים, חיטים כלויות, נתת לה קצת שלווה, אתה זוכר את זה? מי מתייחס לזה בכלל? יש לי עוד הרבה דברים פי אלף יותר גדולים שאני אתייחס לזה, ואני צריך לשים את זה כאן. המדרש בא ואומר לך, אבל תדע לך, שגם את הדבר הקטן הזה, גם את הדבר הפעוט הזה, שאתה בכלל לא מתייחס אליו, שאתה לא מחשיב אותו, אם היית יודע כמה התורה תנפח את זה, וזה יהיה כתוב בפסוק, ורעך ושמח בליבו, ויצבות לקלי, אז אתה יודע מה אתה היית עושה? את הדברים הקטנים האלו שאתה לא מחשיב,
תדע לך שזה דברים שאנחנו לא רואים אותם. זה כמו שיש יהלום קטן, שפה אנחנו נחשב שאין לו שווה הערך בכלל. אבל תלך ליהלומן, אז הוא יעריך את זה, והוא יגיד לך, תשמע, אתה יכול לקנות עם זה מושב שלם. וזה מה שהתורה לימדה אותנו כאן, פנחס בן אלעזר, במעשה אחד, נכון, מסר נפש, עוד הרבה כמוהו יכלו, היו גיבורים, יכלו, אבל במעשה אחד, כולם פספסו והוא זכה. במעשה אחד קנה את עולמו לדורות עולם. פנחס בן אלעזר ישיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינתי בתוכם. וזה בדומה למה שאנחנו קוראים בסוף, בהמשך הפרשה, שמשה לקח את יהושע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח לך את יהושע בן נון ונתת מהודך עליו. אז הגמרא דורשת במסכת בבא בתרא, פני משה, זקנים שבאותו הדור אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. זאת אומרת, בפשטות, אז הזקנים שבאותו הדור, אז הם בני גילו של יהושע, והם מסתכלים, הם אומרים, תראה מי היה המנהיג שלנו. המנהיג, משה רבנו היה מנהיג, פני משה כפני חמה. יהושע, אין לו אור בפני עצמו בכלל. הוא כמו פני לבנה, הוא מקבל את הכל ממשה, והוא נהיה עכשיו המנהיג, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. אבל מרן החידה מביא פירוש אפלה ופלה. למה יהושע זכה להיות המנהיג של עם ישראל? המדרש מביא בגלל שהיה מסדר את הספסלים בבית המדרש. היה מסדר, הוא לא אחז שזה ביזיון בשבילו לסדר את הספסלים. כל מרן החידה זה דרש. מרן החידה אומר, כל הזקנים שבאותו הדור, למה הם לא סידרו את הספסלים? הם היו בני הגיל של יהושע. זה לא מכבודנו. אני מעניבה, אני אסדר את הספסלים של בית המדרש, אני אשטוף ועשה פה ספונג'ה בבית המדרש. לא מכבודי. יהושע לא עשה חשבון. כבודי לא כבודי. אני הולך ומסדר, אני אלך ואני אעשה. תדע לך, הוא בסופו של דבר זכה ונהיה המנהיג של עם ישראל. כשהם ראו את זה, אז הם אמרו, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה בושה, כשהיינו צעירים, ואז התביישנו לשטוף את בית המדרש, אוי לה לאותה כלימה. שתלך אותה כלימה, חבל שהתביישנו בכלל, אוי לו לאותה בושה, תראה מעשה אחד שהוא עשה, הוא לא ידע שזה יוביל את זה בסופו של דבר, אבל זה רואים, בן אדם צריך לדעת, יש שווה, מעשה שבן אדם עושה הוא שווה, הוא שווה, אדם לא יכול לדעת לפעמים מעשה שאתה עושה, לאיפה הוא ילך, לאיפה הוא יוביל. אני סיפרתי לכם, שככה מור אבי סיפר לי, שהוא בצעירותו, ככה בשנים אחרי הנישואין, אז הוא היה מביא מדי פעם כל מיני ילדים, והוא היה לוקח אותם לבית, היה הולך לגבעת שמואל, סמוך לבני ברק, והיה לו אוסף קצת כמה ילדים, מלמד אותם, קורא איתם תהילים, ויש ילדים שהיו הולכים איתו אחר כך לבית, מלווים אותו. אז הוא סיפר לי שניגש אליו איזה אברך בשכונת רמת אל חנן, ואומר לו, הרב מוצא, הרב זוכר אותי? אז הוא אמר לו, אני רוצה להגיד לרב שאני היום, יש לי ילדים בתלמוד תורה, וכל זה בזכות הבדלה אחת, שפעם אחת באתי עם הרב אחרי סעודה שלישית, אחרי זה, ובאתי לבית, וכנראה הוא כיבד אותו, אני לא יודע אם נולדתי אז או לא, אבל הוא אומר, אבל ההבדלה הזאת זה, לא יודע, זה הדליק לי משהו. אמר לו, אני לא זוכר בכלל כזה דבר. אומר לו, אבל אני זוכר ואני אומר לך. אז הוא אומר לי, כל פעם הוא פוגש אותו, אומר לו, תדע לך, ההבדלה הזאת שאתה פעם לקחת אותי הבית, ובבית שלהם היו לא שומרים תורה ומצוות, לא עושים לו קידוש ולא הבדלה, אבל אתה לקחת אותי וראיתי מה זה צורה, ושאפתי לזה, רציתי, זה קירב אותי. תראה, מעשה שבן אדם עושה, מעשה אחד שבן אדם עושה. נו, תבוא ותשאל לפני 30 שנה. לקחת פעם... לקחת פעם ילד, הכרת לו לבית, עשית הבדלה, נתת לו להריח בסמים, אולי נתת לו איזה משהו טעים לאכול, סעודה רביעית, שלחת אותו הבית. זה שווה משהו בכלל, שווה לספור את זה. מישהו יבקש ממך, תגיד לי, איזה מעשה טוב עשית? מעשה טוב, אולי זה, לא יודע מה, התפללתי בכוונה, לא הסחתי דעת מהתפילין, כי זה קשה, משהו באמת שקשה, אבל כזה דבר שווה בכלל לספור, וזה מה שתראה. מעשה שבן אדם עושה, כמה הוא, סולם הוא צו ארצה וראשו מגיע השמיים האלה, אתה לא יכול לדעת איפה זה נופל. אתה לא יכול לדעת, וזה אדם צריך לדעת על כל מעשה שהוא עושה. על כל מעשה טוב, יש לו חשבון, הוא לא נגמר, זה לא נגמר היום. הוא ממשיך הלאה, זה מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל.
חוץ לזה, חוץ מעבר לזה, שהמסילת ישרים מביא שכל מעשה טוב שבן אדם עושה, אז הוא מוסיף קדושה בעולם. הוא מוסיף. ולהפך, כל מעשה רע, השם ישמור, גם אם אנחנו לא עושים, גם אם זה רשעים עושים, אבל הם גורמים, הם כמו שהיה אצל דור המבול, ותשחט הארץ מלפני האלוהים. איך נשחטה? בגלל המעשים שלהם. המעשה הוא משפיע על הבריאה. כל מעשה טוב שבן אדם עושה הוא משפיע על הבריאה. מעשה טוב, משפיע. מעשה רע, מקלקל. וזה, כמדומני, רבי אלימלך מליז'נסק מפרש, שהפסוק אומר, צרור את המדיינים, והקיתם אותם. כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעו. אז הוא אומר, תסתכל, תתבונן טוב בפסוק. כתוב, צרור את המדיינים והקיתם אותם. טוב, בסדר. הלאה. כי צוררים הם, צוררים, זה בלשון הווה. הם עדיין צוררים, כי צוררים הם לכם. במה הם צוררים? בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעור. זה לשון עבר. אתה צריך להגיד, כי צררו הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעור. או אתה רוצה להגיד לשון הווה, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נוכלים לכם על דבר פעור. הם עכשיו, לשון הווה. אבל אתה מחבר פה עבר ועתיד. אז הוא אומר, תדע לך, המעשה הרע שהם עשו זה נכון, שהם החטיאו את עם ישראל, והייתה מגפה, ו24,000 הלכו, זה נכון. אבל המעשה הרע, ההשפעה של התומעה, של הכוח הרע הזה, הוא עדיין קיים. כי צוררים הם לכם, עדיין בהווה, עדיין קיים פה כוח רע, כי צוררים הם לכם, אתה יודע איך, במה? בנכליהם אשר נקלו לכם. הרע שהם עשו זה לא היה ונגמר. זה עדיין רע שאנחנו צריכים להתמודד איתו. איך תתמודדו? אז זה מה שהתורה אמרה שצריך ללכת, וזה מה ש... בפרשה הבאה כתוב שהם הלכו ונלחמו במדיין, והגמרא במסכת שבת מביאה שהם חזרו מהמלחמה ויקצוף משה על פיקודי החיל. מפני מה הוצריכו ישראל שבאותו הדור כפרה? מפני שהם נהנו במרית העין מהעריות, אז הם חיפרו על המעשה הזה. זאת אומרת, היה צריך כפרה. זה מעשה שהאדם עושה. מעשה שהאדם עושה הוא מעשה טוב. ראיתי היום פירוש נפלא. קודם כל, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אז מייחסים אותו, רש"י מביא, לפי שהיו השבטים מבזים אותו. הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, והרג נשיא שבט מישראל? לפי כך בא כתוב ויחסו אחר אהרון. יופי, חזק וברוך. אז הוא פנחס בן אלעזר. אני שואל, ואם הוא פנחס בן אלעזר, מה, פתאום הוא כבר לא פנחס בן פוטי? מה, אתה מחקת לו צד אחד מהגזע? הרי הוא עדיין בן פוטי, זה נכון. אתה אומר, הם אומרים לו, הוא בן פוטי. אבי אמו פיתם עגלים לעבודה זרה, יתרו, עוד לפני שהתגייר. אבל, אז אתה אומר לי, לא, הוא פנחס בן אלעזר. בסדר, הוא פנחס בן אלעזר, אבל הוא עדיין, הוא נשאר לי מהצד של האמא, הוא עדיין בן פוטי, בן שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. אומר הכתב סופר, הוויכוח פה היה מהוויכוח אחר. זה נכון, הם ידעו שהוא פנחס בן אלעזר, גם כשהם אמרו בן פוטי שפיתם, הם יודעים שהוא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. רק הוויכוח היה, הם אומרים, תראה, עם ישראל ביישנים, רחמנים, גמלי חסדים. תגיד, תבוא תגיד לעם ישראל, שמע, יש פה מישהו עובד עבודה זרה, או זה עושה איזו עבירה חמורה, תבוא תהרוג אותו. מה פתאום, אני יכול להרוג מישהו, אבל הוא עושה עבירה. טוב, לכל היותר אני אתן לו איזו סתירה, אני יודע מה, משהו, אבל לראות דם בעיניים, אני לא יכול, מה, ללכת לעשות כזה דבר? לא יכול. אז איך פנחס עשה כזה דבר? פנחס. פנחס זה בטבע שלו, ככה הם אמרו. יש לו טבע של, טבע אכזרי. כי אבי אמו פיתם עגלים לעבודה זרה. נו, אז מה, זה צד אחד כזה. אז אצלו, בגנים, יש משהו לא בסדר. זה מה שהם רצו להגיד. באה התורה ואומרת, לא. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. הוא גם כן, מה שאתם אומרים שיש לכם טבע רחמן, ביישן, גם אצלו, בגנים, הוא בן אהרון הכהן שרודף שלום, הוא לא מחפש את זה. אם אתה רחמן, הוא סופר רחמן. אז מה קרה? הוא בקנו את קנאתי בתוכיו. אצלו היה טבע של קנאות. ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אדם צריך לדעת, ככה, בן איש חי מביא, השמש היא, כשאתה שם בגד, לפעמים מלבינה את הבגדים,
אבל תראה את הקושים שהם שחורים בגלל שהשמש משחירה אותם. תלוי, דבר והיפוכו, יש להם דבר והיפוכו, לשמש יש דבר והיפוכו. אומר רבי נשחק ואוהביו, קצת השמש בגבורתו. מי שאוהב את השם באמת, הוא צריך לדעת כמו השמש. מסנך השם אסנה, בתקוממך את קוטט. תחליץ אינס הנתים, לא אויבים היו לי. ככה דוד המלך אמר, מה דוד חיפש מלחמות? לא, אבל מסנך השם, לא, לא, אני לא פתאום עכשיו אוהב את כולם, ותהיה בשלום עם הרשעים, והוא רשע ואני אלמד עליו זכות, ואני אחבק אותו, על מה? תחליט צינה סנטים, זה צריך לדעת, זה מה שפנחס רצה, זה מה שפנחס אמר. המערם שיק, כל כך נהניתי מהברקה של המערם שיק. הוא אומר, הגמרא מספרת במסכת חגיגה, בדף ד' עמוד ב', הגמרא אומרת שרב ביבי בר אביי, אבא שכיח גבי מלאך המוות. הוא היה בידידות. סחבק. היה סחבק איתו, חבר שלו. רב ביבי בר אביי עם מלאך המוות. יום אחד אומרת הגמרא, מלאך המוות אמר לשליח שלו, לך תביא לי את מרים. מרים שהייתה... מרים שהייתה גודלת את השיער של הנשים. כמה שהייתה ספרית. הלך הביא לו מרים אחרת, מרים הכובסת. אז מלא, הוא הגיע עם הנשמה שלה, אמר לו, מה עשית? הבאת לי פה מישהי אחרת, זה מרים אחרת. אמר לו, טוב, תן, אני אחזיר אותה. אמר לו, לא, זהו, חלס. פה מי שבא, לא יורד בחזרה למטה. אז רביבי ברבי שאל אותו את מהלך המוות, אומר לו, תגיד לי, ומה אתה עושה? הרי נאמר, היא הייתה צריכה לחיות עוד 30 שנה. מה אתה עושה עם ה-30 שנה האלו? יש הרי 30 שנה פה ספר של חיים של בן אדם. אמר לו, אם יש תלמיד חכם שמעביר במילה, מעביר על מידותיו, אז אני נותן לו את השני, אבל אני מחלק. לא חייב שאני אתן את כל ה-30 האלו לבן אדם אחד, אבל אני מחלק, נותן את זה. אז הוא אמר, מעביר על מידותיו, למה דווקא תלמיד חכם מעביר על מידותיו? כי הגמרא אומרת במסכת הענית שהתלמיד חכם, הוא התורה מרתיחה אותו. הוא יש לו מבפנים לבא. ככה, פתאום אתה אומר לו איזה משהו שהוא לא לפי המהלך של הסוגיה, והוא רואה שאתה מפרש פה משהו עקום, זה מרתיח אותו, הוא לא יכול. ובכל זאת הוא מעביר על מידותיו, ככה, בסדר, בא בצורה סבלנית, אפילו שאתה שואל הרבה שאלות, כמו רבי פרידה, אז הוא מוסיף לו עוד, מעביר לו על מידותיו. זה המידה כנגד מידה. אז הוא אומר, יש מישהו שהיה מעביר על מידותיו יותר מפנחס, פנחס, אנחנו תופסים מעביר על מידותיו, כאילו אם מישהו בא וצעק עליך, אז אתה משותק לו. הוא אומר, מעביר על מידותיו פירושו, שבן אדם הוא מתנהג נגד ההרגל שלו, נגד הטבע שלו. הרי הטבע של כל בעל חי, לא רק בן אדם, שהוא בורח ממקום סכנה. גם בעל חי, גם סוס, וגם כל הבהמות והחיות, הם בורחים ממקום סכנה. הם לא מכניסים, לא רק שלא מכניסים את עצמם ממקום סכנה, רואים סכנה בורחים. הטבע של החיים של הבן אדם, זה הטבע הכי חזק. הוא רוצה לחיות. וכאן פנחס עשה דברים שהם נגד הטבע שלו. הוא הכניס את עצמו למקום סכנה. יכלו להרוג אותו בסנדוויץ' עשו, יכלו לעשות איתו. מה זה לינץ' זה לא, זה לא מילה בכלל, מה שיכלו לעשות ממנו. כל שבט שמעון היו שם גיבורים, כולם היו אנשי מלחמה. ופנחס התגבר על הכל ונכנס לקנות לשם השם. זה נקרא בן אדם שמעביר על מידותיו, כאילו הוא הולך נגד הטבע שלו רק בשביל לעשות רצון השם. אומר מי שמעביר, מי שעושה נגד הטבע שלו, אז מגיע שיוסיפו לו שנים. המדרש אומר פנחס זה אליהו. זאת אומרת, והוא קיבל ברית כהונת עולם. אז הוא אומר, תעשה חשבון. והיו המתים במגפה, כמה היו? 24,000. מספיק. שכל אחד שהיה מהאנשים שם במגפה, נשאר לו רק שנה לחיות. והוא מת במגפה, זאת אומרת שיש לו שנה ספר, ולוקחים את השנה הזאת ונותנים לפנחס, כמה הוא צריך לחיות עוד? 24,000. עוד 24,000 שנה. עכשיו אתה מבין למה פנחס זה אליהו ואליהו לא מת? למה הוא קיבל ברית כהונת עולם? אבל מה זה 24,000? כי הוא העביר על מידתו, העביר על מידותיו. פעל נגד הטבע שלו, מי שפועל נגד הטבע שלו מקבל ספר ממלאך המוות. את כל השנים האלו זה שנים של ספר מינימום, אנחנו מתחילים ב-24,000, מתחילים, יש לך אומר 200,000 היו, יש עוד הרבה יותר, גם אם לא היה להם שנה, היה להם בהרבה יותר משנה, אבל נגיד, הכי קצת,
שנה, נו, כבר אתה מגיע לסכום גדול. מי שמעביר על מידותיו זוכה. מי שניגש לרב שטיינמן, היה כבר בן אדם מבוגר. אמר לו הרב, אני רוצה ברכה. אז הרב שטיינמן שאל אותו, ברכה למה? אז אומר לו הרב, אני רוצה ברכה לשלום בית. אז הרב שטיינמן אמר לו, בן אדם בגיל 80 צריך כבר לדעת להסתדר עם אשתו. אין לך מה לבקש, רק בגיל 80 אתה בא לבקש ברכה לשלום בית. כל אדם צריך להעביר על מידותיו, מי שמעביר על מידותיו. זה לא בושה, זה לא שתגיד טוב. אני אצא פה המפסיד, אני אצא פה... אני אשתוק, תמיד אני צריך להיות המילה האחרונה. אני צריך תמיד. לא, למה? אז אני הראשון ששתק. מי ששתק הראשון מרוויח יותר. לכן אמור, ונסיים, גם הגרון כבר. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. לכן, וכאילו לכן, בגלל מה שאתם, אז לכן. אז אומרים ככה בדרך הדצה. הם הרי היו אומרים, ראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, עכשיו הלך, הרג נשיא שבט. הגמרא אומרת, אין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם כן, יש קופה של שרצים מאחוריו. יש כאילו, היחוס שלו הוא לא כל כך... למה? שהוא לא יתגאה אף פעם. שאם הוא יתגאה, מסתכל אחורה, מה אתה מתגאה? דע מאין באת, תסתכל מי היו אבותיך, מי היו. עכשיו, פנחס קיבל פה ג'וב רציני, קיבל כהונת עולם. למה הוא קיבל? אז באה התורה, קדוש ברוך הוא אומר להם, הוא השיב את חמתי מעל בני ישראל. מה אתם אומרים? זה בן פוטי שפתאום אבי אמו עגלים לעבודה זרה. הוא פתאום אבי אמו. אז לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, מצוין. אם הרי אבי אמו פתאום עגלים לעבודה זרה, זאת אומרת שקופה של שרצים מאחוריו, יש כבר, מסודר. אז עכשיו אפשר לעשות אותו כבר, נשיא. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. ברוך אדוני בעולם, אמן אמן. כשהוא אומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ולך אולי מדרם המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. גיל תורה ויאדיר. תודה רבה, תודה רבה.